אז גם את עכשיו בעוד יום במשרד? זאת אומרת בבית. זאת אומרת במשרד. ואחר כך בבית, ואז שוב במשרד. ככה זה נשים. כל הזמן בפעולה, הכל בשליטה, הכל מתקתק, הכל זורם. הכל קורה. ילדים, בית, צ'ק. אין בעיה, אני עכשיו מסמסת. שלחתי גם את המייל. אני באה. אוקיי. המשכנתה היה צריך... הייתי בבאה. עבודה? צ'ק. אני באה טוב. את אישי מישית, אני רוצה ניגירי, 2 סשימי. ולא רק בשעות היום. ריקי ספיקינג, גם במצבים קיצוניים, בריאות. אני בטוח רואה את הלילה. כספים, תוך חצי שנתי, וועד הורים. אוי, עודד! כמה פעמים ביקשתי לא לשים את הדברים שלך במשרד שלי? תביני, אם הממשלה הייתה מתנהלת כמוך, הגירעון הלאומי היה מצטמצם, החינוך היה נהדר, האבטלה הייתה יורדת, מי יודע, אולי אפילו היה מגיע השלום. אז למה שהיא לא תתנהל כמוך? הרי את יודעת איפה ומתי את בכל מקום, בכל זמן, את מזיזה, מנהלת, מייעלת, מתפעלת, מתעלת? למה לעצור שם? למה לא לנצל את היכולות המדהימות האלה כדי להזיז דברים בזירות שבהן מתקבלות ההחלטות החשובות? לקחת העניינים בידיים.